החפץ חיים סיפר פעם אחת שכשהוא היה ילד, היה ילד, בחור צעיר, אז הוא עקב אחרי הרב שלו, רבי נחום מאורדנה. הוא ראה שרבי נחום מאורדנה יוצא מחוץ לעיר, וכשהגיע שם מחוץ לעיר, אז הוא רואה שהוא נכנס לאיזה בית, איזה בית מדרש כזה ישן, שקט, מחוץ לעיר, ורבי נחום מאורדנה מוציא ספר מאחד הסלים שהיו שם מכוסה, ומתחיל ללמוד. כנראה זה היה ספר קבלה. החפץ חיים מסתכל עליו מהחלון ורואה את כל הבית עולה באש. אש רוחנית. אז הוא סיפר ככה לתלמידים שלו. אחד התלמידים אמר לחפץ חיים, הרב, אני אגלה לרב משהו. אני גם עקבתי אחרי הרב, זאת אומרת אחרי החפץ חיים פעם. והחפץ חיים יצא מחוץ לעיר. ושמעתי את הרב, מספר שם על החפץ חיים, איך שהרב עושה עיגול על החול, עומד באמצע ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא יוצא מכאן עד שאתה תעשה מה שאני מבקש. ואחרי כמה דקות החפץ חיים יצא. איך התגלה הסיפור הזה? התלמיד של החפץ חיים שהיה שם, בא לספר את זה, הגיע לרבי ברוך בר לייבוביץ'. רבי ברוך בר לייבוביץ' היה תלמיד של הרב מבריסק, וכמובן, גם את ההנהגה הזאת של החסד קיבל מהרב מבריסק. שהבית שלו פתוח לרווחה, ויהיו עניים בנבטיך, כל אחד עושה מה שהוא רוצה בתוך הבית שלו. היה זמן אחד שאי אפשר היה לבוא לבית, כשהיו מגיעים גדולי ישראל, ויושבים עם בעל הבית, שזה היה רבי ברוך בר לייבוביץ'. אז פעם אחת הגיע אחד מגדולי תלמידי החפץ חיים לבקר אותו. אחד מהתלמידים אמר, או, אני רוצה לשמוע מה הם מדברים, מה הוא עשן, התחבא מבעוד יום, מבעוד מועד, תחת המיטה של רבי ברוך בר. ואז כשהאורח יבוא, הוא ככה ישמע. באמת, אז הוא שמע את שתי הסיפורים האלה, שהתלמיד של החפץ חיים, שהיה שם, שהחפץ חיים סיפר לו וכל התגובה, הוא סיפר את זה לרבי ברוך בר. הם המשיכו לדבר עוד שעה ארוכה, אבל בינתיים אשתו של רבי ברוך בר הרבנית גילתה אותו מתחת המיטה, אז הוציאה אותו החוצה. אבל הסיפורים האלה, בעצם ההנהגה, לדעת מה רצון השם, מה ההפרעה של היצרה, אי אפשר לדעת. אבל בן אדם עושה הכל לפי הצמוד להלכה.